טוב, אנחנו בסימן שמדבר על, קצת דילגתי על הסימנים של כל קריאת שמע, כשערבה מגולה, כל הדברים האלה, למרות שיש בזה דברים מעשיים, אבל גם צורה, כשאנחנו במנייני חצרות, אז זו סוגיה שהיא מאוד, מאוד מעשית, אבל בסדר. אנחנו ניגע בסוגיות של הדברים שאסור לעשות קודם התפילה, נתחיל באיסור אמירת שלום לחברו. אומרת הגמרא בברכות, אמר רב, כל הנותן שלום לחברו קודם שיתפלל, כאילו עשהו במה, שנאמר חידלו לכם מן האדם אשר נשמה באפו, כי במה נחשבו, אל תקרי במה אלא במה. ושמואל אמר, במה חשבתו לזה ולא לאלוה. מיטיב רב ששת, בפרקים שואל מפני הכבוד, בפרקים שואל מפני הכבוד, הוא משיב. מה הקושייה? הרי כתוב, הרי כל מה שאנחנו מדברים פה זה לפני התפילה. תפילה הכוונה תפילת 18. אז איך יכול להיות שאם שואל מפני הכבוד משיב שלום? הרי אסור לשאול שלום לפני התפילה. תראה גם הרבי אבא במשקים לפתחו. כשמישהו בא ואומר לך שלום ואתה רק נמצא בעמדה של משיב, זה בסדר. על מה הגמרא דיברה? הגמרא דיברה שאתה יוזן. כשאתה מגיע, משכים לפתחו, ואומר לו שלום. אומר רבנו יונה, ודווקא במשכים לפתחו, ואמרו חכמי פרובינציה ז"ל, ואפילו במשכים לפתחו, אינו אסור, אלא כשמזכיר לו שלום, משמו, משום ששמו של הקדוש ברוך הוא שלום. כדבעינה למעינה לקמן, אבל מותר לומר לו, צפרא דמר אתיו, כיוון שאינו מזכיר לו שלום, ונראה למורי הרב שאפילו זה אינו מותר, אלא כשהוא צריך ללכת לראות לעסק מעסקיו או לשום עניין. אבל אם אינו הולך אלא להקביל פניו קודם התפילה, אפילו זה הלשון אסור. זאת אומרת, יש לנו שני דברים, יש לנו שלום ויש לנו בוקר טוב. אז אומר פה חכמי פרובינציה רצו להגיד שדווקא שלום אסור. למה? כי אתה משתמש בשמו של הקדוש ברוך הוא. אבל באמת הנה חינם, אם לא תאמר שלום ולא תשתמש בשמו של הקדוש ברוך הוא, אין בעיה להקדים לאדם לומר לו בוקר טוב לפני שהתפללת. אבל הבית יוסף אומר, ונראה למורי הרב, שזה לא נכון. למה זה לא נכון? כי עצם זה שאתה הולך מתי יתירו לומר צפרא תאווה, בוקר טוב, אם אתה ממילא, זאת אומרת, אם אתה בא והכל מטרת ההליכה שלך זה כדי לומר בוקר טוב, זה לא. אבל אם זה מטרה משנית, שם יתירו לומר בוקר טוב. זה מה שיוצא לנו כרגע. לא, אבל אתה לא מזכיר את השם, אתה לא אומר שלום כדי להזכיר את השם. כאילו אתה משתמש בשם של הקדוש ברוך הוא לצורך פרטי שלך. זה לא שאתה אומר יברך אותך השם. נגיד אתה בא ותגיד שמע שהשם יברך אותך, זה בסדר, אף אחד לא יגיד לך שאסור. אבל פה אתה לוקח שם של הקדוש ברוך הוא ומשתמש לצורכך. אומר רבנו ירוחם, פירוש שלום כמו קריאה. אבל טוב, יש פה זה. פירוש שלום כמו קריאה, אבל תדלגו, אבל שלום בפה מותר כמו צפרא תאווה. דמר אתיו, וחיו יצא בו. ואפילו קריאה אינה אסורה לו במשכים לפתחו. אבל אם פגע בו בשום מקום או בבית הכנסת, מותר. זאת אומרת, מה אומר רבנו ירוחם? מה שאסור זה כשאתה אומר שלום ביחד עם קריאה. אבל אם אתה אומר שלום בלי קריאה, הדבר הזה יהיה מותר, זו דעת רבנו ירוחם. אומר הרשב"א, מקור 4, וכתב הרייבד ז"ל, דהיינו שנהגו לומר בבוקר, צפרא דמר אתיו, כדי שייתן לב שהוא אסור להתעכב בדברים אחרים כלל עד שיתפלל, ומפני שהוא משנה בלשונו, יזכור. מה בא הרייבד ואומר? למה נהגו לומר צפרא דמר אתיו? שאתה לא משכים לפתחו, למה יתירו את זה כן לומר? יש לנו פה, נוסף לנו פה עוד איסור. אם אתה תגיד לו שלום, למרות שאתה לא השכמת לפתחו, מה עלול להיווצר עכשיו? איזה מצב? עלול להיווצר מצב שאתם תיכנסו עכשיו לשיח חברים, אבל אם אתה תאמר בסגנון שאתה לא רגיל לדבר, אלא תגיד ככה, אני אומר, למה אני כך אומר? כי עדיין לא התפללתי.
אז אסור לומר את הסגנון הרגיל של הדיבור שלי, זה יהיה סימן לזה שאתה עדיין לא התפללת, ואתה לא תישאר להתעכב לדבר שם. עוד מעט נראה איך הכל הגיע, כל השיטות הגיעו להלכה. תשמור את מה שאתה אומר בצד, נכון מאוד. שמת בצד, תכף נראה שיש באמת אחרונים שכך אומרים, שכיוון שהסגנון שלנו, של הדיבור שלנו, זה בוקר טוב, אז יכול להיות שיהיה אסור לומר את זה. בעיה. לא, באמת הרבה מקפידים מה לומר, הרבה משתמשים צפרטבה, נכון? הרבה אומרים צפרטבה. עכשיו נראה שיש לזה יסוד בהלכה לומר צפרטבה, ולא בוקר טוב, אלא דווקא צפרטבה. אומר ארוחות חיים, ולא ישכים לבית חברו ויתן לו שלום קודם שיתפלל. ויש שומרים אפילו במוצא חברו, אם לא ישנה בדיבורו, ואמר לצפרא דמרתיו, שרק אם הוא משנה בדיבורו זה מותר. עוד פעם, יש לנו פה שני איסורים, יש לנו איסור שלום, שזה מזכיר את שמו של הקדוש ברוך הוא, ויש לנו איסור נוסף, חשש נוסף, שמא יימשך יגרר בדיבורו. והוא הדין שאסור להתעכב עמו בדברים אחרים, אם לא ישנה בדיבורו. שיחת חולין, לבוא לבן אדם, לבוא לדבר איתו שיחת חולין לפני התפילה. זה לא פשוט. כן? לא, בהקדמה, כאילו זה, פה אתה מתחיל את היום. אתה פותח את היום, זה כאילו אתה מתייחס את הקדוש ברוך הוא בעדיפות שנייה. פה כבר התפללת לריבונו של עולם, פתחת את ריבונו של עולם, בשאר התפילות אין בעיה. ממשיך ארוחות חיים ואומר, והוא הדין שאסור להתעכב ללמוד בדברים אחרים, אם לא ישנה בדיבורו. אתה יכול להיפגש עם מישהו ולהתחיל לדבר איתו באנגלית, אם אתה לא רגיל לדבר באנגלית. לא בטוח שהוא יבין אותך אם אתה לא מדבר, אם אתה לא רגיל, אבל בסדר. אם אני אתחיל לדבר באנגלית, מהר מאוד השיחה תסתיים. ביידיש, עוד יותר מהר. ומפני שמשנה בדיבורו, יזכור שלא יתפלל, וכן דעת הרי וזל. ובאותם המקומות שנהגו לתת שלום איש לחברו בבית הכנסת, אחר אמן דאקל הקדוש, נראה באמת כי מכאן יצא להם המנהג. כי על כן נאסרו, אם לא בשינוי, דברים. כאשר אמרנו, ומכאן ואילך הותרו. ובתשובות לקמאי לא חששו חכמים, אלא לעניין קריאה, אבל שלא בקריאה נותן שלום בכל לשון שירצה, בין בדרך, בין בבית הכנסת, ואין בכך כלום. והקריאה אסורה איסור גמור, אפילו בלא נתינת שלום קודם שיתפלל. קודם כל, איפה אנחנו הכי נפגשים עם הדבר הזה? באים להעיר את הילדים, רוצים להעיר אותם איתנו לתפילה, אז מה אומרים להם? קינדר לך, בוקר טוב. אז יש איזה פנייה אליהם, אז בואו נראה אם מותר באמת לעשות את הדבר הזה, נראה בהמשך. כן. ממש, מתכופף. אתה קורא. כן, בוקר טוב, מה? הרבה פעמים אנחנו רואים אנשים, עושים שלום עלייכם. זה פחות טוב, כן. זה קריאה? זה קריאה. לא רק עם הראש, אבל עם הגוף, כן. זה קריאה. אומר הבית יוסף, תראו את הבית יוסף מקור מספר 6, אבל אם התחיל לברך הברכות, כיוון שקיבל עליו עול מלכות שמיים בברכות, אין לחוש לכך. ברגע שאמרת את הברכות, הדבר הזה הופך להיות מותר. עוד מעט נראה בדיוק על מה דיבר הבית יוסף שהופך להיות מותר. ולפני שאנחנו מגיעים לדעת השולחן ערוך, אומר הדרכי מוישה, ובגמרא ועריף לא משמע לחלק בין אם התחיל בברכות או לא. דרי מביא לשם ראיה ממיידה שואל בקריאת שמע, מפני העירה, מפני הכבוד. הדרכי מוישה מביא קושייה חזקה. הרי מאיפה הקושייה של הגמורה? בכלל מברכות קריאת שמע, הרבה אחרי מה? הרבה אחרי הברכות. אז אתה רואה שזה לא מועיל כלום. תכף נראה את התשובה שיענה על זה השולחן ערוך. למה לא קושייה? שם מותר, זה הכבוד יכול לקדש את ההפסק של ברכות השמה. אבל כבר אמרתי ברכות, מה הדיון? הרי מה הקושייה? אתה אמרת, הגמרא אמרה... ברכות מתאים לך אם אתה אותו התחלת
לא, אבל הגמרא, מה יביא את הקושייה? הגמרא מביאה לך דין, אסור לומר שלום לפני התפילה. אומרים, איך יכול להיות שאסור לומר שלום? הרי התירו לומר שלום מפני הכבוד. אבל הגמרא לא עונה את התשובה הזאת, מה שאתה רוצה לענות. הגמרא עונה, משקים לפתחו. למה שם התירו? התירו כי הוא לא היוזם. עכשיו שואל הגמרא דרכי משה, ואם הוא היה יוזם, זה לא משנה, הוא כבר אמר את הברכות. זאת הקושייה של דרכי משה. אז בואו נראה את השולחן ערוך. כיוון שהגיע זמן תפילה, אסור לאדם להקדים לפתח חברו ליתן לו שלום, משום דשמו של הקדוש ברוך הוא שלום. אבל מותר לומר לו צפרא דמרי תו. זה באיזה מקרה? לכאורה אפילו משקים לפתחו, נכון? מיד אומר לך השולחן ערוך, ואפילו זה, צפרא דמרי תו, אינו מותר, אלא כשהוא צריך ללכת לראות איזה עסק. דווקא זה תראו לך. אבל אם אינו הולך, אלא כשהוא צריך, אבל אם אינו הולך, אלא להגביל פניו קודם התפילה, אפילו זה הלשון אסור. זאת אומרת, אז עכשיו יש לנו פה שני הלכות. הלכה אחת, ומשקים לפתחו מה אסרנו? אסרנו הכל. אסרנו שלום, ואסרנו צפרא דמרי תו. ולא משקים לפתחו, הולך לאיזה עסק, מה התרנו? התרנו צפרא דמרי תו, אבל לא התרנו שלום. בא השולחן ערוך ואומר, וכן אסור לכרוע לו כשמשקים לפתחו. רגע, אני דילגתי על משהו? מה? רגע, בוא נקרא עוד פעם. ואפילו זה אינו מותר, אלא כשהוא צריך ללכת לראות איזה עסק. אבל אם אינו הולך, אלא להגביל פניו קודם התפילה, אפילו זה הלשון אסור, בסדר. וכן אסור לכרוע לו כשמשקים לפתחו, ויש אומרים דקריאה אסורה אפילו בלא משקים לפתחו, ואם התחיל לברך הברכות, אין לחוש כל כך. למה? המשפט הזה הולך על כל מה ששולחן ערוך אמר? או רק על הסיפה? נשאיר את זה כסימן שאלה. ואם אינו משקים לפתחו, אלא שפגע בו בדרך, מותר ליתן לו שלום. שלום ממש. עכשיו תגידו לי מה זאת אומרת. כשהשולחן ערוך בא ואמר, כשהוא צריך ללכת לראות איזה עסק, מה התירו לומר? צפרא דמרי תו. ופה עכשיו השולחן ערוך בא לומר, שפגע בו בדרך, מה מותר לומר? אפילו שלום. מה ההבדל? אתה ממש בא אליו, אז מצוין, אז תכף נראה את הדבר הזה. השולחן ערוך מסיים בשיטה נוספת, ויש אומרים שאפילו במוצא חברו בשוק לא יאמר אלא צפרא דמרי תו, כדי שייתן לב שהוא אסור להתעכב בדברים אחרים כלל, עד שיתפלל. זה אמרנו איסור נוסף, שראינו אותו ברוך אותך עם שלא יתעכב. עכשיו בוא נראה מה נפסק. קודם כל, מאיזה זמן האיסור? האיסור מתחיל מעלות השחר, כמו שאומר פה משנה ברורה. משנה ברורה במקום מספר 10, דשמו, ואין ראוי להזכיר שמו על האדם, ולכבדו קודם שמכבד לקדוש ברוך הוא. זה מה שעונה לשאלה שלך על חנן. למה, מה הבעיה באמירת שלום? ובלשון לעז יש לעיין. ומסתברא דאם אומר הרחום ירחמך, או החנון יחננך, וכדומה, שרי דמברכו בשמו של הקדוש ברוך הוא. בסדר? אז זה הנקודה הראשונה. אומר ערוך השולחן, ורבנו הבית יוסף סביר עלי, ולהקדים לפתחו אסור גם בלא שום אמירה. וכן פסק ארי, וזה שכתב שם, דאסור להקדים, אפילו באמירת ספרה. אין הכוונה דבלא אמירה מותר. דאי אפשר לומר כן. דאמירת ספרה אינו כלום, אלא אורך הדמילתא כן. אבל עיקר האיסור הוא להקדים לפתח חברו. פה זה כבר חידוש. אומר, סתם אפילו להקדים לפתח חברו, גם אסור לך. אסור לך. מה? בלי שום אמירה. בלי שום אמירה. אני בא לשתות כוס קפה לפני התפילה עם החבר. אסור. עם אח שלך. עם אח שלך. בדיוק. מתי נתקלים בזה? הרבה פעמים מגיעים ביחד, שבת בבוקר.
שבת בבוקר, אז האחים נפגשים אחרי הרבה זמן שלא נפגשו, פתאום מוצאים את עצמנו שבע בבוקר קמים, אומרים בוא נשב על כוס קפה לפני התפילה. אסור. או, זה הפתרון. לומדים משהו לפני התפילה. או, שמה נאמר? שנצטרך להגיד ברכות. זאת אומרת, אנחנו נצטרך להגיד איזשהו ברכות, ואז אולי הדבר הזה יהיה מותר. למרות שזה לא פשוט, כי להתחיל להתעסק עם האדם, זה באמת אנחנו פתאום יכולים למצוא את עצמנו, מגיעים באיזה רבע שעה איחור לתפילה. וזה לא דבר לא מצוי. אתה נגרר לשיחה, בסדר, נו, השתבח, גם ככה מתפללים לאט, אני אדביק את הפער, ופתאום אתה מוצא את עצמך לא מגיע בזמן. הדבר הזה נראה לי שבאמת צריך להיזהר ממנו. מה? או, כבר משהו. שילכו לוותיקים ואז ישבו. אבל אז לא יהיה זמן לשבת גם, כי אחרי התפילה, אחרי ותיקין, הילדים כבר מתעוררים. ואז נגמר הסיפור. יש ועל הדרך הם נכנסים לשיא החברים. אומר המגן אברהם, לראות איזה עסק, שימו לב, זה התירוץ, מה ששאלנו קודם בשלוח לכאורה, ולא ברור מה קורה בשולחן ערוך. אז זה קצת דומה למה שהרב ניסים אמר. אומר המגן אברהם, לראות איזה עסק, ואגב זה הולך לפתח חברו, לומר לצפרא דמרתא. זאת אומרת, מה אומר, מה מדובר שם? אני הולך לראות איזה עסק. ליד העסק הזה יש את הבית של החבר שלי. אמרתי, כיוון שאני כבר הגעתי לכאן, אני כבר אגיד לו שולם עלייכם. זאת אומרת, המטרה שלי לא הייתה החבר. זה לא שהלכתי לעשות עסק עם החבר. אני הלכתי לאיזה עסק, וכיוון זה על הדרך, אני כבר אומר לו שולם עלייכם. בסדר? אז זה הדבר, זה דבר ש... או. יום שישי, כן, מותר. לא, לא, לא. הכוונה פה באמת האחרונים שואלים את זה, הרי אסור לעשות עסקים. זה הכוונה למשהו רק לעיין במשהו בלי לעשות איזה פעולה בידיים. אתה רוצה לראות איזה משהו שאתה צריך לסדר? לראות? כן, כן. זה, זה הדבר שתראו. אומר הפרי מגדים, משמע זה הולך לראות, ואגב הולך, ואגב הולך קצת לפתח ביתו. ההולך לביתו לראות איזה עסק, גם שלום מותר. דעה וכפוגו בדרך, וכן מצאתי בפרי חדש, ויראה דווקא פגע במותר. על הילך ממקומו, למקום חברו בבית הכנסת, תיתן לו שלום, גם כן אסור. פה אומר הפרי מגדים, כשאתה בא ומגיע לבית הכנסת, ורואה את החבר שלך שהגיע קודם, אסור לך ללכת אליו ולהגיד לו, שולם עלייכם. מה שהתירו זה אם פגע בדרך. פגע בדרך, התירו לומר לו, התירו לומר שלום, מלבד דעת היש אומרים. שמה דעת היש אומרים? שדעת היש אומרים, בדרך כלל אין לנו מציאות של השקים לפתחו. אין לנו מציאות כזו של השקים לפתחו. ובדרך כלל מה קורה? נפגשים במקווה, נפגשים בדרך לבית כנסת, שם נפגשים. נכון, אז אם הוא פגע בך, הוא עושה לך שולם עלייכם, אפשר להחזיר לו שולם עלייכם. לדעת הספרדים זה עוד הרבה יותר קל. המשנה ברורה פסק כמו היש אומרים, אבל לדעת הספרדים, סתם ויש אומרים, הלכה כסתם, מה בסתם הפסק שולחן ערוך? שאם פגע בו בדרך, מותר לו לומר אפילו שלום, אפילו שלום ותראו. ולכן לדעת הספרדים כמעט הדבר הזה לא קיים. מה? או. אז זה גם פותר, לא, אבל כן, נכון, זה גם פותר את הבעיה לכאורה. דרך אגב, שלא תצא, אני אמרתי קודם שנמצאים בבית ויש שני אחים שזה. אם אחד קם ושותה קפה ואח שלו יתיישב לידו, זה לא שעכשיו אסור לדבר. שותק, זה. הכוונה ליזום דבר כזה. בוא נקבע בבוקר הזה. קרה ופגעו בדרך, שני אחים, בסדר גמור, שלא עכשיו אנחנו נגזור שתיקה, לא כתוב לגזור שתיקה עד שמדברים. צריך קצת בדיבור, שהדיבור לא יהיה מאוד מאוד סוחף, אלא לעשות קצת שינוי בתוך הדיבור, כדי באמת שלא ניגרר.
אומר התז, ואם התחיל לברך, עכשיו התז מקשה על הדבר הזה. קשה לי, על זה, על זה שהברכות פותרות, פותרות את הבעיה. קשה לי, דעה בגמרא פריך, על מה שעשו נתינת שלום קודם התפילה, ממתניתין דבין הפרקים, שואל ומשיב. ופרש רשי והקריאת, ופרש רשי והקריאת שמה קודם תפילה היא. וקטן שואל, ולפי זה מה היא פריך? ובמתניתין כבר התחיל בברכות קריאת שמה. ומכוח קושייה זאת פסק בתרומת הדשן, לעניין עשיית חפציו, זה לא מעני מה שאמר מקצת ברכות קודם ברוך שאמר, כמו שכתב רמה בסמוך. אם כן, מכל של כלכן זה לא מעני. ותודה, השולחן ערוך עצמו כתב בסמוך, לעניין עשיית חפציו, ואסור עד אחר 18 דווקא. ולמה הקל כאן לעניין נתינת שלום? ואין לומר, ואין לתרץ, השולחן ערוך מחלק בין נתינת שלום לעשיית חפציו בזה. והעיקר ההוכחה, זה לא מעני לגבי עשיית חפציו מקצת ברכות, וממה שמקשה הגמרא מבין הפרקים. כמו שכתבנו, והיינו גבי נתינת שלום. ונראה לי דוודאי לעניין נתינת שלום גם כן לא מעני מקצת ברכות. אלא דקן מיירה בקריאה לחוד, ולא נתינת שלום, כמו שכתב את יוסף בעדיה. בזה סיים, דעים אמר מקצת ברכות שאין לחוש כל כך. כלומר, בקריאה לחוד אין לאסור. אבל בנתינת שלום ודאי לא מעני. וכמו שכתב אחר כך לעניין עשיית חפציו. אז עיקר הקושייה של התז, הרי בעשיית חפצים, השולחן ערוך לא התיר שאם אמרת ברכות מותר לך להתעסק בכל מיני עניינים שלך לפני התפילה. אז למה פתאום באמירת שלום אתה כן מתיר? תשובה, הוא לא מתיר. אומר התז, אמירת שלום אסורה בכל מקרה. מה התרנו? התרנו קריאה. על ידי ברכות התרנו קריאה, אבל לא אמירת שלום. המגן אברהם חולק על התז ומסביר את זה קצת אחרת, וכך הרוב האחרונים מסבירים. כתוב בלחם חמודות, היינו כשאין משקין לפתחו, זה לא הוזכרה בגמרא לאיסור, אבל במשקין לפתחו אסור. זאת אומרת, מה אומר המגן אברהם? כל האיס, כל מה היתר של הברכות, זה כשלא משקין לפתחו. אבל משקין לפתחו, ברכות לא יועילו לך. אבל למה ברכות יועילו לך? שאם אמרת ברכות, אתה יכול גם לומר שלום כשאתה פוגש בן אדם, כשאתה הולך אפילו לעסק. הולך לעסק ועל הדרך אתה בא לומר לו שלום. סתם ככה התארנו בוקר טוב. במקרה הזה שאמרת ברכות מותר לך אפילו לומר שלום. אומר המשנה ברורה במקור 16, רוצה לומר דאב דמדינה מותר. מכל מקום נהגו קדמוננו להחמיר בזה מזה הטעם. ואם התחיל הברכות אין לחוש כל כך ומותר לתן שלום. וכל זה לפתוח לומר לחברו שלום. אבל כשחברו שואל בשלומו מותר להשיב בכל עניין, וזה צריך לדעת את היתר הזה. כשמישהו יוזם ופונה אליך, לך תמיד מותר לענות גם שלום. לא צריך לומר בוקר טוב, ולא צפרתבה, ולא שום דבר. פנו אליך, מותר לך להשיב שלום. אין הבדל בין להיתן שלום ולשאול בשלומו? לא. בנקודה הזאת לא. לא, כי מה שלומך זה לא שמו של הקדוש ברוך הוא. מה שלומך זה כמו הבעיה פה זה להשתמש בשמו של הקדוש ברוך הוא. מצד שמה ייכנס אותו לדיבור. זה הדעת היה שומרים. אבל הסתם את השולחן ערוך לא חשש לזה. כן. לא, הנקודה זה להשתמש בשמו של הקדוש ברוך הוא. להשתמש בשמו. אז נכון שלהשכים ולשאול צפרתיו, אז זה גם לא. להשכים ולשאול צפרתיו, להשכים ולשאול מה שלומך, לא הייתי עושה את זה. אבל אם אתה פוגש אותו בדרך ושואל מה שלומך, זה בסדר. מה? מה שלומך? לא שלום. לפי הסתם עד השולחן ערוך, גם זה מותר. לפי היש אומרים, יהיה אסור. היש אומרים, אומרים דווקא צפרתיו. שבת התאווה, נכון. נכון. תמיד אצל החרדים הרי באופרויף, שבת שבוע ברכות, הרי מה עושים? אני גדלתי בבני ברק, אז ראיתי את זה הרבה. באים לבית של החתן עם תלית ומלווים אותו לבית כנסת. מגיעים ממש עד לבית של ההורים של החתן, פה לא מצוי המנהג הזה. אצל הרב עשו את זה? ניסו לעשות את זה?
כן, יש מנגינה, זה ניגון מיוחד. עשו את זה? טוב, אנחנו חדשים. אומר אפיס קצובס. לא, שם אתה מגיע ואתה כאילו... זה כמו לומר צפרא טבא. לא, זה ממש משכים לפתחו. לומר שבת שלום שם זה בעייתי. במקרה הזה לא לומר שבת שלום פשוט, כי זה ממש משכים לפתחו. אתה בא אליו הביתה. אז לא לומר שבת שלום, לומר... לא, זה בסדר. אז אתה אומר לו והוא מחזיר. אתה אומר לו והוא מחזיר. אבל מזה נולד לומר שבת הטבא. שבת הטבא נולד מהדבר הזה. שהיו מגיעים ללקחת החתן, לא רוצים להגיד שבת שלום. אומר הפיסקי צ'ובס, מקור 17. נכון? זה תכף נראה, שבט הלוי. ולא זו בלבד, אלא אב בבית הכנסת, אם הולך למקום הקבוע לו, למקום הקבוע לחברו, גם כן בכלל האיסור. אמנם בדרך כניסתו לבית הכנסת, כשעדיין לא הגיע למקומו, או כשהולך לקחת סידור, מותר לו להאריך דרכו דרך מקום חברו כדי לברכו בצפרא טבא. אבל לא באמירת שלום, אלא אם כן אמר כבר מקצת ברכות השחר. תראו במקור 18, מצאתי את זה באיזה כתב עת, לא מכיר את היהודי, בכלל העולה, המאיר את חברו רשאי לומר לו בוקר טוב. למה, מאיפה זה? אז קצת הללתי שם במאמר, למה מי שמאיר את חברו יכול לומר בוקר טוב? הרי זה ממש להשכים לפתחו, כי מה המטרה שלך פה? המטרה שלך זה להקים אותו לתפילה. זה כל העניין, זה לא הוא, אלא זה שיתחיל לעבוד את השם כמו שצריך. אז לכן במקרה הזה, כשזה כמו לקום, כמו שאתה בא לעסק שלך, אתה בא זה ועל הדרך אתה הולך להגיד לו, זה בטח לא גרע, המקרה הזה לא גרע, לא גרע מזה, ולכן זה מותר. מקור 19, ויש אומרים שאפילו מוצא חברו בשוק, טוב בוא נדלג קצת, כי זמננו קצר. תראו במקור 21, ולומר שלום בטלפון. בספר, לא יודע מי זה הספר הזה, הוא הולך בעמיתך, כתב שאין דינו כמשכים לפתח חברו, ולכן הקל לטלפן קודם התפילה לחברו או לקרובו שיוצא לדרך, באופן שאם ימתין עד אחרי שיתפלל, כבר יצא חברו לדרכו, וגם יברכו לך לשלום, שאינו שמו של הקדוש ברוך הוא. מעידך דעת הגליל של יושי, שגם דרך הטלפון אסור, שגם זה נחשב כמשכים לפתחו, וזה קורה, אנשים שמתפעלים מאוחר, פתאום יש להם כמה עניינים לסדר, איזה, אומרים, מתקשרים, אומרים שלום עליכם. אז אם אתה קמת, אם אתה מלך להתפעל מאוחר, אתה מתחיל לעשות כל מיני סידורים בטלפון, אז יש מי שאומר שבאמת לומר שלום זה בעייתי, אבל יש מי שמתיר שלא על זה האיסור, ולכאורה נראה באמת שאין פה איסור כל כך, כי זה לא משכים, זה איזשהו נימוס כזה, שאתה עושה, למרות שאתה בכל זאת משתמש עם המילה שלום, אז אולי. אומר שבט הלוי לעניין מזל טוב, בעניין אמירת ברכת מזל טוב לפני תפילת שחרית, לכאורה אין איסור רק הגשה עם אמירת שלום, או צפרא דמרי תו, או לכרוע לו, אבל בלי זה אין איסור, ולכן אמירת מזל טוב, אמירת מזל טוב מותרת. ופה הפיסקי צ'ובס מביא כל מיני ספר חסידים ועוד, שלא נכון יותר מדי להתעסק עם אנשים בדיבור, וכמו כל הזה שדיברנו קודם, כדי לא להיגרר, ולא נגיע לתפילה בזמן.